שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת ויחי ופרשתנו. כאשר יעקב אבינו, לאחר שהוא זקן ושבע ימים, חש שנשמתו הולכת לעזוב את גופו ולפרוש לישיבה של מעלה, הוא קורא לבנו המלך, ליוסף, ואומר לו, אני מבקש ממך לקבור אותי בארץ כנען, בארץ ישראל. אבל הוא לא מסתפק בבקשה הזו, אלא מבקש ממנו תישבע לי. מדוע מבקש יעקב מיוסף להישבע? אבל מדובר בבן שאוהב אותך אהבת נפש, כי בן זקונים הוא לא, דמות דיוקנו של אביו. אהבה כמו שהייתה ביניכם לא הייתה בעולם, על אותו לימדת את כל מה שלמדת בצעירותך בישיבה בבית שם ועבר. אז מה קורה כאן? למה אתה לא מסתפק בהבטחה שלו, במילה שלו? למה אתה מבקש ממנו להישבע? אומר לך יעקב, יקירי, בהכל אני מוכן לסמוך על הסובבים אותי, ובפרט על בני המדהים יוסף. אבל בדבר אחד אני אעשה את המקסימום, בדבר החשוב ביותר, והוא ברוחניות. ברוחניות אני לא סומך על אף אחד. ברוחניות תמיד אני חושש. אולי מישהו יפריע לו, אולי מישהו יזיק לו. אולי פרעה ימנע ממנו, כפי שאכן באמת נעשה לאחר מכן. ופרעה, אך ורק בגלל אותה שבועה לא יכל לעמוד בפני יוסף. במילים אחרות, על כל מה שלא חשוב באמת, מותר לך לסמוך על כל העולם. אבל הדברים החשובים באמת, אסור לך לסמוך על אף אדם, גם לא לקרובים ביותר שלך. וככל שאתה יכול לבטח את עצמך יותר, תעשה זאת. היה פעם רב שהגיע התארח באיזושהי עיירה רחוקה, והגיע אליו בעל הבית ואמר לו, שחטנו פה תרנגולת, תגיד לנו אם היא כשרה או לא. הסתכל כבוד הרב ואמר לו שהיא כשרה למהדרין. מיד לאחר מכן ניגש כבוד הרב לאותו אחד ואמר לו, תוכל בבקשה להלוות לי 1,000 זהובים? אמר לו בעל הבית, אני ממש מתנצל כבוד הרב, אני ממש לא מכיר אותך. איך לדעתך אוכל להלוות 1,000 זהובים לאדם שאני לא מכיר? אמר לו כבוד הרב, ואיך שמחת עליי כאשר שאלת את השאלה בדין כשרותו של העוף? אמר לו אותו אדם, רואים עליך שאתה רב, ואם רואים עליי שאני רב אי אפשר להלוות לי? מה התשובה? הכסף חשוב בעיניך יותר מהכשרות. מי שהכשרות חשובה בעיניו יותר מהכסף מלווה בקלות, אבל לא סומך על כשרות לכל מי שעובר אורח ואומר לו, העוף כשר באכילה. ברכת שבת שלום וברוכים ממני מכל צוות החיזוק הימי העולמי האוהב מעריך, מוקיר מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.